כמו שאתם רואים, אני עולה באמצע דיון עם דוקטור שרון אלרועי פרייס וגופים וגורמים נוספים בהקשר למתווה פתיחת שנת הלימודים. יש מספר דברים שאני יכול לעדכן שאנחנו נעשה אותם, ויש מספר דברים שעליהם אנחנו עדיין לא מסוכמים, ואנחנו נחזור חזרה לשולחן הדיונים בעוד מספר דקות. כשאנחנו נפתח בעצם את שנת הלימודים הקרובה, יהיו מספר צעדים על מנת להבטיח את רצף הלמידה של התלמידים בבתי הספר, פעם אחת, ופעם שנייה על מנת לשמור על בריאותם של אותם תלמידים. אז הדבר הראשון שאנחנו נרצה לעשות הוא לצאת במבצע לאומי של בדיקות סרולוגיות לכמיליון 600 תלמידים מגיל גן ועד כיתה ו', על מנת לאתר את אותם ילדים שהיו עם תחלואה אסימפטומטית, תחלואה סמויה. יש מי שאומרים שנמצא סדר גודל של 20%, יש כאלה שאומרים שנמצא סדר גודל של 50% מאומתים. כל מספר בתוך התווך הזה מבחינתי משחרר מאות אלפי ילדים חזרה למעגל הלימודים ללא הצורך בבידוד ולמרקם חיים שגרתי, מאחר והם יקבלו בו ברגע שהם ימצאו חיוויים לבדיקה סרולוגית, הם בעצם זכאים לתו ירוק, ואת זה סיכמנו כאן הבוקר. אנחנו נראה איך אנחנו יוצאים למבצע הזה מוקדם ככל האפשר, ומחר נקבל את כלל התשובות גם מהחברות שיודעות לבצע את המבצע הזה, כמה מהר נוכל לרכוש את אותה כמות של בדיקות סרולוגיות מהירות, ואני מאמין שאנחנו כבר לקראת סוף השבוע הבא, או מיד בתחילת השבוע לאחר מכן, נוכל להתחיל במבצע הלאומי הזה, בעצם לדיגום סרולוגי של כמיליון וחצי או מיליון 600 תלמידים. זה המבצע לטעמי הכי חשוב בשלב הראשון. השלב השני בעצם הוא הפעלת פרויקט מגן חינוך בערים בתחלואה גבוהה, גם על זה אנחנו כבר מסוכמים, ואנחנו נדרשים לקבל גם כאן, גם מהמשלט של משרד הבריאות וגם מהחברות השונות שהתעטפו איתנו כבר במערך הגלים האחרונים בתוך האירוע, זה איך אנחנו מגדילים את היכולות מתוך הבנה שאנחנו נרצה להפעיל את המודל הזה של מגן חינוך בכלל בתי הספר בארץ שבהם תהיה תחלואה. איך בדיוק אנחנו עושים זה טכנית, מה המשמעות התקציביות של הדבר הזה, אנחנו נסגור במהלך היממה הקרובה, מחר בבוקר, ונוכל להביא ולהציג את זה בסופו של דבר לאישורו של הקבינט ושל ראש הממשלה. אני חייב להגיד שאנחנו לא מסוכמים עדיין על מודל הבידוד, ובזה אנחנו דנים כרגע, האם אנחנו ניכנס לפיילוט, האם אנחנו לא ניכנס לפיילוט, ומתי נעשה את הפיילוט הזה, ובאיזה מודל בידוד אנחנו נכנסים. על הסוגיה הזאת אנחנו כרגע דנים ביחד עם משרד הבריאות, יחד עם המומחים של בית החולים שיבא, יחד עם הנציגים של משרד הביטחון ופיקוד העורף, רשות החירום הלאומית, שכן למודל הבידוד הזה יש משמעויות גדולות, גם על אובדן ימי למידה של תלמידים מצד אחד, ובמעלה שנייה יש לזה גם משמעויות על אובדן ימי עבודה של הורים במשק, מאחר ואנחנו מדברים על ילדים בגילאי גן עד גיל ו'. אני מניח שגם את הנושא הזה אנחנו נצליח לסכם במהלך היום ומחר, וגם אם לא תהיה לנו בנושא הזה הסכמה, הנושא הוא על הכרעה של הקבינט.